הדרגה הכי גבוהה בעולם הזה, הדרגה הכי גבוהה, זה אדם שמאמין שהכל אפשרי. אם אתה לא מאמין שהכל אפשרי, אתה אדם שחי בלי תקווה בחיים. שמעת, הוא חולה, הרופא נתן לו חודש. נו, אז מה אם הרופא נתן לו חודש? הרופא הקדוש ברוך הוא? לא, הרופא אמר לפי הטבע, מממצאים ומהיסטוריה, נשאר לו חודש, הגזמנו. דע לך, מה שיהרוג אותו, זה האמונה שנשאר לו חודש. אם החולה היה מאמין שנשאר לו 3 חודשים, הוא היה חי בין 2-3, אבל לא חודש. למה? אני אתן לכם דוגמה מהחיים. יש לי דוד במשפחה, זיכרונו לברכה, איש היה אהוב ליבי, איש יקר לי. בוא תשמע, הוא היה אחד האנשים שאני הכי אהבתי בחיים שלי. אני איבדתי סבא וסבתא משני הצדדים, איבדתי כמה אנשים קרובים, אבל לא עלינו, הוא היה אולי מהכי קרובים שאיבדתי. כך הרגשתי, הוא היה בשבילי הכל מהכל, באמת, איש יקר לי. הוא היה לו סרטן בכבד. והוא חי עם זה. חודש, חודשיים, שנה, שנתיים, טיפולים, בית חולים מאיר, הבן שלה לוקח אותו, תל השומר. הוא הגיע לאיזה מצב שהרופאים בלל יפה אמרו לו, זהו, זה הסוף, נשאר לו 2-3 גג. רצו להפנות אותו להוספיס בתל השומר. לא עלינו. אבל הוא, לנכד שלו, היה בר מצווה. והבן שלו אמר לו, אבא, לפלוני, לבן שלי, יש בר מצווה. אתה תהיה בבר מצווה, שמעת? אמר לו, ברור שאני אהיה. הבר מצווה עוד 2 חודשים. הרופאים נתנו לו 2 שבועות. רבותיי, הוא החזיק מעמד עד הבר מצווה או לא החזיק מעמד? הרופאים הביאו לו 2-3 שבועות. הבר מצווה עוד 2 חודשים. הוא החזיק מעמד או לא? השם עדים. לא יודע באיזה יום היה בר מצווה. יומיים אחרי זה הוא נפטר. הוא החזיק עד הבר מצווה. הוא היה בבר מצווה, יושב על כיסא, בקושי, עומד. נגמר הבר מצווה, חזר לבית חולים, נפל, נגמר. יום אחרי, כבר קריסת מערכות, בצהריים של אותו יום, פרחה נשמתו. איך הוא החזיק? לפי הרופאים, לפי למה שהוא ציפה והאמין. הוא ידע, יש בר מצווה לנכד שלי, אני לא יכול לפספס. אני צריך להחזיק את עצמי עד הבר מצווה. מה הייתה לו, אמונה שהוא יהיה? כן, אז הוא נשאר. האנשים בעולם, תדעו לכם, הם חיים לפי אמונה. אם אדם מפסיק להאמין, הוא מפסיק לחיות. אם אדם ממשיך להאמין, יש לו סיבה להמשיך לחיות. אם הפסקת להאמין, אין סיבה שתחיה. החיים שלך זה כבר לא חיים. זה אומר המסילת ישרים. יש זכות לאדם בעולם שחי באמונה. וכמה זכות זאת לחיות באמונה שלמה, שגם אם אומרים לך שעל פי הטבע אי אפשר, דע לך שבחיים יש דבר שנקרא על טבעי, מעל הטבע, והוא הקדוש ברוך הוא.